אנחנו דיברנו, בשבוע שעבר על התערבות הממשלה במונופול. ראינו שיש לה שתי מטרות, אחת שינוי התפוקה, ועל ידי שינוי התפוקה שינוי המחיר. במקרה הזה מה שהמטרה שלה זה להגדיל את התפוקה, להקטין את המחיר. וסיבה שנייה להתערבות זה הקטנת רווחי המונופול. דיברנו על שני אמצעים מאוד שונים. סוג אחד של אמצעים זה מחיר המקסימום, ואחר ראינו שאם הממשלה תבוא ותטיל מיסים, היא תקטין את רווחי המונופול, אבל היא תגרום לכך שהמונופול עוד יקטין את הכמות המיוצרת, וזה מנוגד למטרה של הממשלה. לעומת זה, מטרת הממשלה זה להגדיל את הכמות המיוצרת, היא יכולה להשיג את זה על ידי סובסידיה. אז אנחנו בסוף השיעור הגענו לאותה נקודה שבה אנחנו רוצים לראות בכמה על הממשלה מה גודל הסובסידיה שהממשלה צריכה לתת, ומהנקודה הזו ואילך אני רוצה לחזור. אז הנושא שלנו באופן כללי התערבות ממשלתית, אנחנו לא כל כך נדבר על המונופול, נדבר יותר על מקרים בהם הממשלה באה ומתערבת בתחרות משוכללת. כי כפי שאנחנו נראה, יש לא מעט מקרים שהממשלה מתערבת. אז אנחנו רוצים לראות שוב את מקרה המונופול. כידוע לנו, המונופול מייצר באותה נקודה שבה יש חיתוך בין עקומת הפדיון השולי, עקומת ה-MR, לבין עקומת ה-MC, אבל לו הוא היה מייצר, כאילו הוא פירמה בתחרות משוכללת, הוא היה מייצר בנקודת החיתוך בין עקומת הביקוש ועקומת ה-MC, לפיכך הכמות המיוצרת הייתה QC, וניתן לראות שהמחיר היה נמוך יותר, המחיר היה PC. אם הממשלה רוצה להגדיל את הכמות המיוצרת, שיטה אחת שעומדת בפניה היא לסבסד את המונופול. ידוע לנו שכאשר יש סובסידיה, מה שמתקיים שעלויות הייצור החדשות הן עלויות הייצור שהתקיימו עד עכשיו, פחות גודל הסובסידיה ליחידה כפול הכמות המיוצרת. כלומר, מה שהסובסידיה עושה, היא מפחיתה את עלויות הייצור למונופול. לפיכך, ה-MC החדש שלנו יהיה שווה ל-MC שהתקיים קודם, פחות גובה הסובסידיה. ברגע שהממשלה קובעת סובסידיה, בצורה כללית לגמרי, עוד בלי כרגע להצליח או לא להצליח, המצב יהיה, למשל, הסובסידיה מפחיתה לנו את גובה עקומת העלויות השוליות בדיוק בגובה הסובסידיה, זהו MC פחות הסובסידיה, וניתן לראות שכתוצאה מכך המונופול יקבע שוב את הכמות המיוצרת בחיתוך בין ה-MC החדשה לבין ה-MR, יגדיל את הכמות המיוצרת. כי עדיין הוא פועל באותם תנאים, הוא עושה השוואה בין MC, גם עכשיו צריך להתקיים ש-MC שווה MR. אבל אם גודל הסובסידיה, וכמו שציירתי כאן, ניתן לראות שאומנם הצלחנו להגדיל את הכמות המיוצרת, אבל עדיין לא הגענו לכמות של תחרות משוכללת. כדי להגיע לכמות תחרות משוכללת צריך להתקיים שה-MC החדש חותך בדיוק באותה כמות שהיא כמות תחרות משוכללת. אז אני אמחוק עכשיו את עקומת הביניים הזו, שרק הייתה כדי להסביר את השפעת הסובסידיה, וניתן לראות שיש לי עכשיו MC פחות סובסידיה, והחיתוך מתקיים בדיוק בכמות של תחרות משוכללת.
כלומר, מה שמתקיים, ש... MC0 בנקודה QC פחות גודל הסובסידיה שווה ל-MR של QC. בגלל שמה שכתבתי פה בצד שמאל זה עקומת העלויות השוליות החדשות אחרי הסובסידיה, זו עקומת הפדיון השולי, ואנחנו רוצים שהחיתוך יהיה בדיוק ב-QC, אותה כמות שאליה הממשלה רוצה להביא את המונופול. לפיכך אנחנו יכולים לבוא ולחשב שמה גודל הסובסידיה שהממשלה צריכה לתת, סובסידיה לי יחידה, זה יהיה ההפרש בין MC פחות MRC. MC של QC פחות MR של QC. כלומר, הסובסידיה ליחידה זה בדיוק הגודל הזה, זה ההפרש בין MC, כמה עולה לנו לייצר, מה העלות השולית לייצור הכמות שאליה אנחנו רוצים להגיע, ומזה אנחנו מפחיתים את הפדיון השולי בכמות שאליה אנחנו רוצים להגיע. ההפרש האנכי הזה זה גודל הסובסידיה ליחידה. כמובן, מה שמשלמת הממשלה, היא משלמת את גודל הסובסידיה כפול מספר היחידות, צייר את זה קצת יותר ישר, כלומר, מה שקיבלתי כאן, השטח הצהוב הזה, זה יהיה תשלומי הסובסידיה. אנחנו יכולים לראות, הממשלה צריכה להשקיע הרבה מאוד כסף כדי לגרום לכך שאומנם המונופול יגדיל את הכמות המיוצרת, והיא אומנם השיגה את מטרתה. הוא יגדיל את הכמות המיוצרת, המחיר לצרכן פחת, ואם כן או לא, זה כדאי שהממשלה תוציא את זה, זה אנחנו... בקורס הזה לא ניכנס לנושא הזה, זה צריך לבוא ולבדוק האם זה שווה חברתית ללכת ולעשות סובסידיה גדולה כל כך. לא רוצה לדבר, עודף צרכן, שיקולים מסוג זה. מי שרוצה לבדוק, נא לבדוק לבד. כן. תכף נדבר על זה. לכן אמרתי שבשיעור הזה אני אדבר על התערבות בתחרות משוכללת. לכן אמרתי שאני אדבר על התערבות ממשלתית, ולא אמרתי במונופול. זה התערבות ממשלתית באופן כללי, אתה צודק. הממשלה מתערבת על ידי סובסידיות בחלב וביצים ובאינסוף מוצרים אחרים. גם שזה לא מונופול? בהחלט. נכון, תכף נראה מה היא עושה עם זה. אז אנחנו שוב, האם חברתית זה כדאי לסבסד או לא כדאי? זו שאלה שהיא מחוץ לתחום הקורס הזה, אבל אנחנו יכולים לראות מה המחיר כדי להשיג את הגדלת הכמות המיוצרת. כן. תראה, נניח שאנחנו נחשוב על אותו מצב שדיברנו עליו, שיהיו הרבה מאוד חברות בענף, החברות האלה התאגדו לקרטל. בנקודה הזו, אם אתה תצא מהנחה שזה היה שיווי משקל טווח ארוך, כל חברה היה לה בדיוק רווח נורמלי. ברגע שהן התאגדו, יש להן רווחים על נורמלי. כאן לא ניסינו לפתור את בעיית הרווחים. כדי לפתור את בעיית הרווחים, יכולנו כדוגמה להטיל על המונופול מס, אחוז קבוע מהרווחים שלו. זה לא היה משנה את הכמות המיוצרת, כי אנחנו ראינו שבאותם מקרים שאנחנו מטילים שהרווח החדש שלו יהיה 1 מינוס T של פאי 0, ראינו שמבחינת שיקולי הייצור זה לא משנה את הכמות המיוצרת, אבל מקטין את הרווחים. אז אם כל מה שהממשלה רוצה לפתור זה את בעיית הרווחים, היא יכלה או להטיל אחוז מהרווח, או להטיל סכום קבוע. כלומר, היא גובה ממנו, היא העריכה מה סך הכל הרווחים, היא גובה אותם. אבל שתי השיטות האלה לא משנות את הכמות המיוצרת. ואז נותר העיוות של מחיר גבוה מדי
וכמות קטנה מדי לעומת התחרות המשוכללת. אז זה עיוות שכל הצרכנים נושאים בו. אז הרבה פעמים זו המטרה שלנו, הרבה יותר מאשר לטפל ברווחים. אנחנו כאילו חושבים, אני לא יכולה להיכנס כאן לכל השיקולים, שפתרון תחרות המשוכללת, אפשר לבוא ולראות שפתרון תחרות משוכללת הוא הטוב ביותר. סמסטר א' בשנה הבאה אחרי מיקרו. טוב, אנחנו רוצים לבוא עכשיו לדבר על אפשר לבקש שקט? יש היום רחשים בלי סוף. אנחנו רוצים לדבר על התערבות הממשלה בתחרות משוכללת, והענף שנוח לנו ביותר לבוא ולדבר עליו זה ענף החקלאות. אנחנו רואים לעתים מזומנות שהממשלה באה ומתערבת בענף החקלאות. הסיבות העיקריות למה היא מתערבת זה חלוקת הכנסות. אחד השיקולים המרכזיים של ההתערבות הממשלתית זה איזשהו ניסיון להגיע לחלוקת הכנסות יותר רצויה. יותר שוויונית, פחות שוויונית, אבל בכל אופן יותר רצויה. ואנחנו רואים את זה במספר מאוד מצומצם של ענפים, שהם ענפים בתחרות, כלומר יש בהם הרבה מאוד יצרנים, ולמרות זה הממשלה בצורות שונות באה ומתערבת. אם אנחנו מסתכלים על ענף הירקות, ניתן לבוא ולומר שמתוך ממצאים אמפיריים ברור לנו שזהו ענף שגמישות הביקוש שם, יש שם עקומת ביקוש קשיחה, או קשיחה יחסית. אם יש לנו בענף מסוים עקומת ביקוש קשיחה, ואם אנחנו נחשוב על ענף החקלאות, כידוע לנו, בענף החקלאות חלק גדול מהסיבות המשפיעות על עקומת ההיצע הם דברים שלא בשליטה שלנו. גורמי טבע למיניהם, יש גשם, אין גשם, יש ברק, ברד, וכן הלאה וכן הלאה, כל הדברים האלה יש להם השפעה על הכמות המוצעת. התוצאה היא שאם מסתכלים על תקופות שונות, אנחנו יכולים לראות שבתקופות שונות, כתוצאה משינוי בעקומת ההיצע, רואים שינוי מאוד דרסטי במחיר המוצרים. דוגמה, מחירי עגבניות. אנחנו יכולים לראות חודשיים-שלושה איך מחירי העגבניות משתנים מ-10 שקל לקילו לשקל לקילו. כלומר, רק על ידי ההסבר שעקומת ההיצע היא קשיחה, ניתן להסביר את השינויים המאוד דרסטיים במחירים. אם אמנם עקומת ההיצע היא קשיחה, אז סביר מאוד להניח שאם הביקוש הוא קשיח, אז מה שאנחנו יכולים לראות שהפדיון של החקלאים משתנה באופן מאוד דרסטי. ונדמה לי שזה לא קשה לראות שהעלייה בכמות והירידה במחיר, המשמעות שלה ירידה מאוד דרסטית בפדיון של החקלאים. ומבחינתם, היות ואת רוב ההוצאות הם כבר הוציאו בעבר, ככל שהפדיון נמוך יותר, ברור שגם הרווח שלהם הרבה יותר נמוך. מה שהפדיון נמוך יותר, ברור שגם הרווח יותר קטן, כי כאן אנחנו מייצרים כמות גדולה יותר, אז העלויות הלכו וגדלו. אז הממשלה באה ומתערבת בחקלאות במידה מאוד רבה במטרה שלה להבטיח את ההכנסות של החקלאים ולמנוע את התנודות המאוד דרסטיות משנה לשנה. אז אנחנו רוצים לבוא ולראות עכשיו צורות שונות שבהן הממשלה מתערבת. יש כאן מישהו שחקלאי? נו, איך היא מתערבת? מה? בארץ מעט... מה? מישהו אמר כאן... כן, מה אמרו? מכסות. אז שיטה מספר אחת, שיטת המכסות. מה היא מנסה לעשות במכסות?
היא רוצה למנוע את השינויים הדרסטיים האלה. היא רוצה שכל שנה ושנה, במידת האפשר, ייצרו כמות נתונה, שהיא כנראה אותה כמות שנותנת מקסימום פדיון, והיא מעוניינת על ידי כך למנוע את הירידות המאוד דרסטיות האלה במחיר. אז אם היא אמנם תצליח בחלוקת מכסות ובשמירה על המכסות, ככל הנראה לאורך זמן נראה מחירים מאוד קבועים. שיטה אחרת. כן. כן, אבל מה שקורה בגלל צורת עקומת הביקוש, שכאשר הכמות גדלה, הפדיון פוחת. אנחנו הראינו ש-MR שווה ל-P כפול 1 מינוס 1 חלקי E. כאשר אנחנו מדברים על את שאלת, תני לי לענות לך, אל תסביר לשכן שלך. אם אנחנו מדברים על עקומה קשיחה, E הוא בין 0 ל-1. ואז 1 חלקי רבע, למשל, נותן לנו כאן 1 מינוס 4, שזה מינוס 3. כלומר, הגדלת הכמות המיוצרת ביחידה מקטינה את סך הכל הפדיון, או מה שאנחנו קראנו פדיון שולי שלילי. כלומר, אני כאן נמצאת בתחום שהגדלת הכמות המיוצרת מקטינה את סך הכל הפדיון, היא לא מגדילה אותו. ואומנם הדוגמה שלי מאוד קיצונית, אבל נא לשים לב, זה כדי למכור את הכמה יחידות נוספות, ניתן לראות בכמה המחיר ירד. זה לא שהייתי צריכה להוריד את המחיר, הוא ירד, אחרת אין לי מחיר שיווי משקל בענף הזה, אלא יש לי עודפי היצע. אז במקרה מסוג זה, המטרה של הממשלה היא להקטין את הכמות המיוצרת, כי עם הקטנת הכמות המיוצרת, סך הכל הפדיון של החקלאים הולך וגדל. אז אופטימלית, היינו רוצים למצוא באמת את אותה נקודה של מקסימום רווח, או לפחות לחפש נקודה שבה הפדיון השולי הוא אפס, אבל לא שלילי. ברור שלא היינו רוצים למכור יחידות נוספות שמקטינות לנו את סך הכל הפדיון. שיטה שנייה, שיטה אחרת שהממשלה נוקטת בה. סובסידיות. האם סובסידיות הן טובות במקרה הזה? מה עושות סובסידיות? מגדילות את הכמות המיוצרת. כאן אנחנו לא רוצים להגדיל את הכמות המיוצרת. אז ברשותכם, דווקא במקרה הזה, סובסידיות לא משתמשים בהן. מה אם כאן אתה מפחית את מחיר גורם ייצור, אבל לא את מחיר המוצר? אז אתה... בסדר, אבל אתה... אתה מאכולה יותר, אז נכון, אז אני לא אומרת שאנחנו לא מסבסדים, אבל בדרך כלל אנחנו לא מסבסדים את המוצר במקרה הזה, אלא את גורמי הייצור שלו. אולי מעודדים ייצור, ואז... על עידוד ייצור אנחנו נדבר החל מיום רביעי. שיטה אחרת? אז עידוד ייצור זה נושא מאוד חשוב מבחינתנו. מה עוד? מה? הגבלת יבוא. יש לומר שבמוצרים חקלאיים כמעט ואין יבוא. וגם באותם מקרים, נגיד שהיו מחירים מאוד מאוד גבוהים שניסו לייבא, קשה מאוד לחתום הסכמים תוך טווח קצר. וקשה מאוד בכלל לייבא מוצרים חקלאיים. זהו, זה כל השיטות המוכרות לכם? יפה. שיטה שמאוד מרגיזה את כולנו, השמדת עודפים. מכסות, אתה מראש, לפני שהחקלאי זרע, אתה מודיע לו, זו המכסה. כאן הוא כבר זרע, הוא כבר עבד, הוא עמל, יש את הפירות. אתה אומר לו, אין ברירה, נא לקטוף אותם ונשמיד אותם. אנחנו נדבר תכף גם איך עושים את זה מבחינת מי משלם עבור מה. למה הממשלה משמידה עודפים? אוקיי. מה שאנחנו מנסים במקרים האלה, זה להגביל את הכמות שמגיעה אל השוק, שוב מאותה מטרה, הגבלת הכמות
מעלה את המחיר, מעלה את המחיר, מגדילה את הפדיון של החקלאים. למה אנחנו לא מחלקים את זה לנזקקים? הם לא יקנו. מה זה אומר? מה יקרה לעקומת הביקוש? אם הם לא יקנו, עקומת הביקוש תזו שמאלה. כלומר, באמת, שני דברים כנגד חלוקה לנזקקים. אחד, זה גורם לתזוזה של עקומת הביקוש. דבר שני, קשה מאוד לפקח שאותם נזקקים שחילקנו להם לא ימכרו... מה? מה זה נזקקים? או שאותם אנשים שנזקקים לא ימכרו את זה לאנשים, בשוק החופשי, ואז כמובן המחיר ילך ויפחת, מחיר יפחת, וכל החקלאים ינסקו. שתי עקומות מראות, אני אסביר עוד כמה דקות. שיטה שונה, זה מה שאנחנו מכנים מחירי מקסימום או מינימום, אני כותבת אותם ביחד ונדון בשניהם, בשני המקרים השונים. כשאנחנו מדברים על שוק למוצרים חקלאיים, לעתים מזומנות, מה שאנחנו רואים, שהממשלה מכריזה על מחיר מינימום. מה אומר מחיר מינימום? המחיר מינימום אומר שאסור לגבות פחות מהמחיר שהממשלה באה וקובעת אותו. ניתן לגבות מחיר גבוה יותר, אבל לא פחות מהמחיר הזה. למשל, לו הייתי קובעת את מחיר המינימום כאן, עקומת ההיצע החדשה שלנו, הצורה שלה הייתה כדלקמן. נא לשים לב, אני יכולה למכור איזו כמות שאני רוצה במחיר המינימום, או להעלות את המחיר. אבל אסור לי ללכת ולהציע במחיר נמוך יותר. עכשיו, מה הבעיה במחיר מינימום? הכמות שהיצרנים רוצים להציע היא כמובן לפי עקומת ההיצע. נסמן את זה בתור F. זו הכמות שהם היו רוצים לייצר. אבל במחיר הזה, מה הכמות המבוקשת? לפי עקומת הביקוש. נקודה G. כלומר, ניתן לראות שמה שיש לנו, יש לנו מצב של עודף היצע. אם יש מצב של עודף היצע, אם אין התערבות ממשלתית, מה קורה? המחיר יורד. כלומר, נקודה E, זה שיווי המשקל ללא התערבות ממשלתית. למה זה לא כמו קרטל ששומר על המחיר? כי קרטל, יש להם את האינטרס, א', קשה מאוד לקיים קרטלים לאורך זמן, אבל זו אחת הבעיות, הם מגבילים את הכמות המיוצרת. טוב, הבעיה כאן תהיה, ראשית כל, איך להגביל את הכמות המיוצרת ל-G. צורה אחת היא באמת אותן מכסות שכרגע דיברנו עליהן. אם באה הממשלה ואומרת להם, זו המכסה לייצור, היא אומרת להם, תראו רבותיי, אתם יכולים רק לייצר עד הכמות הזו, לא מעבר לזה. אז מבחינת היצרנים, עקומת ההיצע שלהם עכשיו, הקו הצהוב הרציף הזה, ולפחות התקווה שמחיר שיווי משקל יהיה בדיוק G, אותה כמות מבוקשת על ידי הצרכנים, שתהפוך גם לכמות המוצעת. אז כאן תהיה המכסה, אם אומנם תהיה אפקטיבית. הבעיה שקשה מאוד לשמור שיצרנים ייצרו לפי מכסה. האדמיניסטרציה שכרוכה בזה היא מאוד מסובכת. צריך לחלק מכסות, צריך לפקח, וכן הלאה וכן הלאה. לעתים מזומנות, מה שאנחנו רואים, זה שהממשלה באה ואומרת, אני לא אחלק מכסות,
אלא אני מתחייבת לקנות עודפים. אם הממשלה, ואני עם העודפים עושה מה שברצוני, או שאני אשמיד אותם, או שאני אייצא אותם, או שאני אעשה איתם משהו. אם הממשלה באה ומתחייבת לקנות עודפים, המצב שעקומת הביקוש עכשיו נראית כך. במחיר גבוה ממחיר המינימום, הצרכנים ממשיכים לרצות, ממשיכים להיות מוכנים לשלם עבור המוצר. והממשלה אומרת, כל כמות שתרצו למכור לי, אני מוכנה למכור במחיר המינימום. עקומת ההיצע שלנו נותרת ללא שינוי. אז כאן יש לנו שוב את A, ופה יש לנו את G. את הכמות G קונים הצרכנים. את ההפרש F פחות G, את זה, אלה העודפים שהממשלה קונה. כמובן, אם היא קונה, זה אומר שהיא גם משלמת. ומבחינת הממשלה, יש לה עכשיו בעיה מה לעשות עם העודפים האלה. אפשרות אחת זה הדבר שהזכרנו להיפטר מהם. מבחינת הדבר הראשון שאני רוצה שנסתכל עליו שוב, למה מבחינתם של החקלאים המצב הזה טוב? בואו נראה מה קרה לפדיון שלהם. ללא התערבות הממשלה, הפדיון שלהם זה כמות QE כפול מחיר E. יש מחיר מינימום, מה קרה לפדיון? ניתן לראות, הכמות המיוצרת גדלה, הכמות המיוצרת עכשיו היא Q של G, המחיר ליחידה עלה, אז אנחנו יכולים לראות שהפדיון של היצרנים עלה במידה מאוד דרסטית, כמובן שמצבם הרבה יותר טוב ממה שהוא היה קודם. נכון שחלק מאוד גדול מהפדיון לא בא מהצרכנים, אלא בא מכך שהממשלה באה ורוכשת את העודפים. כלומר, ההוצאות הממשלה במקרה הזה, זה המרחק FG כפול מחיר המינימום. הרבה מאוד כסף הממשלה מוציאה כדי לקנות העודפים האלה ולעשות איתם משהו. אבל מבחינת היצרנים, כמובן מצבם הרבה יותר טוב מאשר לו השוק היה חופשי והמחיר היה מידרדר, אם לומר, למחיר PE. הם מוכרים כמות גדולה יותר, הם מקבלים מחיר גבוה יותר, אז סך הכל הפדיון שלהם זה P מינימום, זה המחיר ליחידה, כפול הכמות F. לעומת מצבם קודם, שזה היה PE כפול Q של E. כלומר, יש לי P מינימום כפול Q של F גדול מ-PE כפול QE. הכמות שהם מוכרים לצרכנים היא רק G, הם לא מוכרים מעבר ל-G. הצרכנים לא רוצים לקנות במחיר הזה יותר מהכמות G. אבל ליצרנים לא אכפת מי קונה מהם, מבחינת הפדיון שלהם, הם מקבלים את הפדיון. מה עושים עם העודפים? הנושא הזה, או הטיפול הזה, בהחלט איננו המצאה ישראלית. פשוט להזכיר כמה דוגמאות. בארצות הברית ישנו מחיר מינימום לחלב. הרבה מאוד שנים מנסים לבטל אותו, אפילו הנשיא רייגן, שניסה בכל צורה לבטל את ההתערבות של הממשלה בשוק, ניסה לבטל את מחיר המינימום לחלב. למרות זה, הלובי שמשפיע בשוק, או משפיע בקונגרס, מנע ממנו מלבטל את מחיר המינימום. התוצאה מכך, עודפי החלב בארצות הברית הופכים להפקת חלב. מה עושה ממשלת ארצות הברית עם הפקת החלב? מייצאת את זה לכל הארצות הלא מפותחות. מה עושה אירופה עם עודפי החלב? בדיוק מאותה סיבה, יש לה היום בעיה גדולה של הרי חמאה. מה לעשות עם הרי החמאה האלה? בעיה קשה. אז אנחנו יכולים לראות, אלמלא ההבטחה של הממשלה לבוא ולקנות העודפים, לא הייתה הבעיה הזו, אבל מבחינת ההכנסות של החקלאים, כמובן שמצבם היה הרבה יותר גרוע.
ניתן לשאול מה קורה במקרה הזה בטווח הארוך. האם לפירמות חדשות יהיה כדאי להיכנס על הענף הזה? לא. אני מחפשת מישהו שיגיד את הכן, אבל ינמק. למה? למה לפירמות נוספות כדאי להיכנס על הענף? או בואו נסתכל על זה בעיניים אחרות. בואו נחשוב שבמצב המוצא מספר הפירמות נקבע בנקבי תחרות משוכללת, בלי התערבות ממשלתית. כלומר, אם נחשוב שכל הפירמות הן זהות, המחיר PE היה שווה למינימום AC לכל פירמה שהייתה בענף. אבל במחיר שנקבע עכשיו, לכל פירמה יש רווחים על נורמליים. אם יש לרווחים על נורמליים, האם פירמות נוספות מעוניינות להיכנס אל הענף? התשובה כן. בדרך כלל, הסבסוד הזה הוא לא לטווח קצר, אלא לטווח ארוך, ומה שאנחנו יכולים לראות, וראו את זה מאוד יפה בארצות הברית, איך חברות נוספות לאורך זמן הולכות ונכנסות אל הענף, והבעיה מבחינת העודפים רק הולכת ומחמירה ולא הולכת ומשתפרת. כמובן שבעיה מאוד לא פשוטה, איך באמת מצד אחד לחלק מכסות וכן הלאה וכן הלאה. הבחור בסוף, מה השאלה? אתה יכול להתקרב קדימה כש... לא. אתה מוכן להתקרב קדימה? זה היה טוב ביותר, כי אז היו שומעים אותו. כן. בכל רם, כשגם... החקלאים הם חלק מבסיס המס. נכון. זה לא קצת אבסורדי שהם בעצם משלמים עבור חלק מהסבסוד שלהם? אוקיי. טוב, אז אומר הבחור שהחקלאים הם חלק... שהחקלאים הם חלק מהמשלמים את המס. אז מצד אחד אנחנו מסבסדים אותם, מגדילים את הפדיון שלהם, מצד שני הם בין אלה שמשלמים את המחיר. אז אתה צודק, אבל יש לזכור שאחוז האנשים שעוסקים בחקלאות היום בישראל, בלי להיות מומחית, אני לא חושבת שהוא הרבה יותר מאחוז. אז 99% מסבסדים כאן את האחוז. לו רוב האוכלוסייה הייתה צריכה לסבסד את עצמה, כמובן הסיפור היה משתנה. אבל בחלק מאוד גדול מהמדינות אנחנו רואים את הסבסוד בעיקר של חקלאות. אם ניקח מדינה כמו אנגליה, אחרי מלחמת העולם השנייה התקבלה באנגליה החלטה שלא חשוב כמה יצטרכו לסבסד את החקלאות, אנגליה תמיד תגדל לעצמה את הירקות. אז יש כאן כל מיני שיקולים שלא בהכרח חלוקת הכנסות. זה אנחנו לא רוצים להפוך תלויים באחרים, אתם אף פעם לא תצליחו לעשות עלינו מצור מבחינת מוצרי מזון. כל מיני שיקולים שהם חברתיים ולא כלכליים. טוב, אז ראינו את מחיר המינימום. ברשותך, אחרי שנגמור את מחיר המקסימום. סוג שונה של התערבות, זה מחיר המקסימום. גם כאן השיקול העיקרי הוא התערבות בחלוקת הכנסות ודאגה לאותם חלקים באוכלוסייה שהם פחות חזקים. כאשר אנחנו מדברים על מחיר מקסימום, אנחנו כמובן מדברים על מצב הפוך, שבו באה הממשלה ואומרת, קיים איזשהו מחיר שאסור לגבות יותר ממנו. כלומר, המצב עכשיו הוא שאם אתם רוצים להציע במחיר נמוך ממחיר המקסימום, אין שום בעיה. נכון? בדיוק. ואולי תיתן את הדוגמה מה אז הציעו... שכל יום אתה היית הולך והמחירים היו משתנים, כדי לא בדיוק מבין את זה, אבל כדי לפגוע... את עליית המחירים, נכון. בתקופת האינפלציה
אחת הצורות להילחם באינפלציה הייתה לקבוע מחירי מקסימום. מחירי המקסימום, נא לשים לב, נמוכים ממחיר שיווי משקל. אחרת הם לא יהיו אפקטיביים. הם אפקטיביים רק כאשר הם נמוכים ממחיר שיווי משקל. כמובן, אם קובעים מחיר מקסימום, חייב להיות איזשהו מנגנון שמפקח עליהם. מעת לעת אנחנו יכולים לקרוא בעיתונים על פקחי משרד המסחר והתעשייה שמטילים כנסות על חנויות מזון שמכרו לחם בשלוש אגורות יקר מדי, או חלב, או גלידה, או כל מיני מוצרים שהם מוצרים עם מחיר בפיקוח. מחיר בפיקוח אומר, יש מחיר מקסימום. הממשלה בדרך כלל לא מתערבת במוצרי מותרות, היא בעיקר מתערבת באותם מוצרים שהם חיוניים, ושוק נוסף שבו אנחנו רואים את התערבות הממשלה זה שוק הדיור. למשל, אחד הדברים שהממשלה בתקופת האינפלציה הגדולה הגבילה, זה את העליות במחיר דירות להשכרה. למה דווקא דירות להשכרה? מתוך החשיבה שמי ששוכר דירות, אלה אנשים שמצבם הכלכלי גרוע יחסית. גם במשכנתאות היא מתערבת על ידי סיבסוד הריבית. הצורה שהיא עוזרת לזכאים, למי שהוא זכאי בקריטריונים של הממשלה, היא מסבסדת הריבית על ידי כך המשכנתה זולה יותר. אבל כאן זה התערבות במחיר של המוצר עצמו בשוק, והוא מוגבל. נא לראות מה קורה במקרה הזה. הכמות המבוקשת היא לפי נקודה A. הכמות המוצעת לפי נקודה B. כלומר, אנחנו רואים שבמקרה הזה מה שיש לנו, יש לנו מצב של עודף ביקוש. איך השוק פותר את זה? אם נסתכל על שוק הדיור, אז בעלי הדירות הרבה פעמים אומרים לנו, תשלמו לנו מראש, תשלמו לנו במטבע שחור, בואו תשלמו לנו חלק מהכסף רשמי, לא רשמי. כלומר, מה שבעצם התופעה הזו גוררת, היא גוררת כל מיני פתרונות לא כלכליים לפתרון המחסור הזה. אם אתם חושבים שרק בישראל מתערבים כך, לא. למשל, בניו יורק, מחיר דירות להשכרה, שבתקופה נתונה היו מושכרות, אותם אנשים, המחיר הוא בפיקוח, והדירות האלה הרבה יותר זולות מאשר מחיר השוק. כמובן שישנו מחסור. מחסור מבחינה זו שהכמות המבוקשת הרבה יותר גדולה מהמוצעת. הבדיחה לפחות המהלכת בניו יורק היא שאיך אתה מוצא דירה, דירה זולה, אתה צריך לפתוח את מודעות המוות. כשאתה רואה שמישהו הלך לעולמו, אתה רץ מהר מהר לדירה שלו, ואז יש לך אולי סיכוי, לא מעבר לזה, למצוא דירה זולה. אחרת אתה צריך להשיג דירה בשוק הפתוח, המחיר בשוק הפתוח הרבה יותר גבוה מאשר מחירי המקסימום. גם בישראל בתקופת הפיקוח, הפיקוח היה כל עוד אתה המשכת בחוזה השכירות. חוזי שכירות חדשים בדרך כלל היו משוחררים מהפיקוח הזה. התוצאה מכך, ובשוק הדיור רואים את זה במידה מאוד דרסטית, בואו נחשוב מה קורה עכשיו להיצע. האם כדאי ליצרנים נוספים להיכנס אל הענף? זה מחיר שיווי המשקל, זהו המחיר של מינימום AC, אבל המחיר בשוק הוא הרבה יותר נמוך. אז אני שואלת שוב, האם כדאי ליצרנים נוספים להיכנס אל הענף? לא, לאורך זמן מה שאנחנו נראה, אנחנו נראה את היצרנים עוזבים את הענף, הענף הזה לא כדאי להישאר בו, או צורה אחרת, כדי להרוויח יותר, הם מתחילים להציע מוצר הרבה יותר גרוע. מה פירוש מוצר הרבה יותר גרוע? הם לא דואגים לתחזוקה של הבתים. ורואים שהבתים שהפכו לסלאמס בכל הערים הגדולות, היו בתים שמחיר שכר הדירה היה מחיר בפיקוח, ולכן גם אם הם לא שינו את הכמות המוצעת, האיכות של הדירות הלכה והידרדרה לאורך זמן, ובעצם היום קשה מאוד לשפץ את האזורים האלה, אבל שוב, זה נושא לקורס אחר. שוב, צורת התערבות, המטרה העיקרית, לשפר את מצבם של אותם אנשים שאנחנו חושבים שהם חלשים בחברה, התערבות בחלוקת הכנסות, כי ניתן לראות מבחינת הצרכנים
ההוצאה שלהם הרבה יותר קטנה מאשר לו היה שוק חופשי. הבעיה מאוד גדולה, מה עושים עם המחסור הזה? שאלות. קודם הייתה איזשהו יד שדחיתי אותה. שכחת את השאלה? אוקיי, אז השאלה שלך, אם הממשלה באה וקונה עודפים, האם אין לה הגבלה על מספר היצרנים והכמות? זה המגבלה של המכסה. עכשיו, יש לומר שבאמת בישראל הייתה תקופה שכל הייצור החקלאי היה דרך מכסות. היית חייב לפנות, לבקש מכסה, להתחרות על רישיון וכו'. האדמיניסטרציה היא מאוד מסובכת, כי זה לא רק חלוקת הרישיון, זה גם הפיקוח. שאומנם אתה מייצר לפי המכסה שחילקו לך. יש לא מעט מדינות שמנסות היום לא ללכת לחלוקת מכסות. כמובן, היתרון המאוד גדול של מכסה, שאז אין לך את העודפים לקנות. אבל עדיין, גם אם אתה מחלק מכסות, אתה אומר, אם יהיו לכם עודפים, אני מתחייב עדיין לקנות אותם. יש סתירה כאן. מה מידת המעורבות של הממשלה בקבלת החלטות? בשנים האחרונות, כמעט פסקו להשתמש במדיניות המכסות בישראל, מעט מאוד משתמשים בזה עכשיו, הרבה פחות מאשר נגיד לפני 10 שנים. כן. מצב אותו אדם ששוכר דירה. עד היום הוא שכר ב-500 דולר לחודש, היום הוא שוכר ב-300 דולר לחודש. מתי מצבו עדיף? המצב, כאן לא מנסים לדאוג ליצרנים, כאן מנסים לדאוג לצרכנים. המחשבה היא שסוחרי דירות הם קבוצה חלשה בתוך האוכלוסייה, צריך לדאוג לה. יש לומר שבישראל את יכולה מעט לעט לקרוא, קיים חוק הגנת הצרכן שבא ומתייחס לדירות בדמי מפתח. אלה אנשים שגרו בדמי מפתח בתחילת שנות ה-50, אם הם לא עוזבים את הדירה, שכר הדירה שלהם הוא שכר דירה בפיקוח. עכשיו, הרבה פעמים בעלי הדירות באים ואומרים, למה אתם רק דואגים לסוחרים שלנו ואתם לא חושבים שאנחנו צריכים להתפרנס מהדירות? אז יש כאן, הדאגה היא פה לא למזכירים אלא לסוחרים. שאלות נוספות? טוב, ביום רביעי אנחנו נתחיל לדבר על ייצוא ויבוא, ואני מבקש שאנשים יקראו את הפרקים האלה.